אוקיי, אז ברוכים הבאים שוב. היום אנחנו נעשה שני דברים. אז קודם כל, אנחנו... איזה מסך אתם רואים? את המסך של הסילבוס? לא, את ה... את ההרצאה השנייה. אינטרודקשן. IBM Model 1. כן, כן, הסילבוס. זה כאילו הסילבוס, כן. אז הריבועים הצבעוניים. כן, כן. מעולה. אז זה מה שאתם צריכים. אז אנחנו קודם כל נעבור על זה. כי אז עצרנו ממש כאן, אנחנו עברנו על זה בממש high-level, אבל אנחנו נסלוג קצת יותר לעומק. ואז אנחנו נתחיל לדבר על אבלואציה, שזה אומר איך אני יודע אם בניתי מערכת תרגום טובה או לא. זה אחד הדברים הכי חשובים. אז בואו נתחיל. אז קודם כל, החלק הראשון של הקורס, זה חלק שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אז על מה אנחנו נדבר, או כבר דיברנו? קודם כל, אנחנו ניגע באיך אפשר לנסח בכלל בעיית התרגום, בתור בעיה של למידה. נכון? זה בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות כאן, אנחנו רוצים להשתמש בכלים סטטיסטיים או כלים של machine learning כדי לתרגם, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לנסח את הבעיה של להכניס רצף בשפה אחת ולהוציא רצף בשפה שנייה, אנחנו רוצים לנסח את זה בצורה של בעיה שאפשר ללמוד. אוקיי? שזה בעצם שם אחר, בעיית אופטימיזציה. אז כדי לעשות את זה, אנחנו נגדיר כל מיני מודלים. אז זה דבר שנעשה בשיעור הבא. אנחנו נדבר על language models, או יותר ספציפית, engram language models, מודלי שפה פשוטים. כלומר, מה הדרך הכי הכי פשוטה שבה אני יכול לתת הסתברות למשפט? אוקיי? כשאנחנו חושבים על שפה, אז אנחנו חושבים על מילים ומשפטים שמופיעים ביחד, או שמופיעים בצורה טבעית כשאנחנו מתקשרים. ונשאלת השאלה איך אנחנו יכולים לתת הסתברות למשפט מסוים. אוקיי, אז גם צריך לנסח כל מיני הנחות, ואנחנו נדבר על זה. ואנחנו בחלק האחרון של האינטרודקשן, אנחנו נדבר על אבלואציה, שזה בעצם ההרצאה הבאה, הקרובה. ובעיקר אנחנו נדבר על בלו, שזה שיטת אבלואציה אוטומטית, ועל איך נותנים לבני אדם לעשות אבלואציה. אוקיי? שאלות על החלק הזה? מעולה. אז זה יהיה באמת החלק הראשון של הקורס, נקרא זה הפרק הראשון שירוקה מכמה הרצאות. החלק השני ידבר על תרגום מכונה סטטיסטי, אוקיי? אז מה זה אומר? גם המערכות שאנחנו משתמשים בהן, נקרא לזה בימינו אנו, שמבוססות על neural networks, גם הן סטטיסטיות. אבל, כלומר, הן מבוססות על הופעה של דוגמאות, על סטטיסטיקות שנמצאות בדוגמאות שאנחנו לומדים מהן, אבל ספציפית כל הנושא הזה של ללמוד מדוגמאות, בשונה אולי מללמוד דרך ניסוח של חוקים, או לתרגם דרך ניסוח של חוקים, כל הפרדיגמה הזאת התחילה באזור כזה סוף שנות ה-80, והחלק הכי בולט שם היה ה-IBM models. אז ב-IBM, זה נקרא IBM models כי באמת, את הקבוצה מאוד חזקה של חוקרים במעבדות IBM, והם בעצם ניסחו כל מיני מודלים סטטיסטיים שאפשרו בעצם למערכות הלומדות לעבוד בצורה טובה בפעם הראשונה. וגם Google Translate בגרסה הראשונה שלו בעצם היה מבוסס על המודלים האלה. אז אנחנו נלמד על הדבר הזה. אמנם היום פחות משתמשים בשיטות האלה בתור המודל בפרודקשן, אבל עדיין משתמשים בהן בשביל כל מיני פיצ'רים ספציפיים. אז זו סיבה אחת למה חשוב ללמוד אותם,
סיבה נוספת זה פשוט אפשר ללמוד משם כל מיני רעיונות ושיטות מעניינים. כמו למשל אלגוריתם IEM. אוקיי, אז יכול להיות שנתקלתם בו כבר בקורסים אחרים, אנחנו נחזור על זה, גם כי זה שיטה מאוד יפה וגם כי זה מאוד שימושי בשביל ללמוד את המודלים האלה. אחרי שנדבר על IEM models ועל IEM, אנחנו נדבר על תרגום phrase-based, כלומר תרגום שעובר מרמת המילים הבודדות לרמת הביטויים, שלמעשה זה היה השיפור שהופיע בגוגל טרנסלייט בגרסה הראשונה שלו. ואנחנו נדבר גם על בעיות של חיפוש. מה זה אומר חיפוש? או decoding או פענוח? אז בגדול, אתם יכולים לדמיין שאם יש לנו איזשהו משפט שאנחנו רוצים לתרגם, אז יש הרבה יותר מדרך אחת לתרגם אותו. אוקיי, למי שהיה בשיעור הקודם, והלנו את המשפט ספר עזר לרופא בהוצאת כתר. אז אם אנחנו לא קוראים את זה עם ניקוד, אלא רק מסתכלים על הדרך הלא מנוקדת שהוא מופיע בעברית, יש לדבר הזה הרבה מאוד משמעויות שונות, וזה אומר שאפשר גם לתרגם את זה בהרבה מאוד דרכים שונות. ולכן, גם כשיש לנו איזשהו מודל סטטיסטי שמתאר איך לתרגם, אז אנחנו צריכים בעצם לחפש מתוך סך כל האופציות השונות, ויש הרבה כאלה, אנחנו צריכים לחפש את האופציה הטובה ביותר. שזה בעיה שהיא נכונה לכל מודלים של, נקרא לזה Structured Prediction, כלומר, יש לנו מודלים במשין לרנינג שהם מודלי רגרסיה, שמוציאים איזשהו חיזוי שהוא סקלר או וקטור. יש לנו מודלים שהם מודלי קלסיפיקיישן, שעושים חיזוי שהוא בדיד, כלומר אופציה אחת מתוך כ אופציות שונות. ויש לנו מודלים שחוזים, שעושים כמה חיזויים, אחד אחרי השני, כדי בעצם לחזות את התוצאה. אז במקרה שלנו בתרגום, מה הם החיזויים לדעתכם שאנחנו עושים? מישהו יש רעיון? חוזים את המילים? כן, תודה. אז באמת החיזויים שאנחנו עושים בתרגום, אנחנו חוזים טוקן טוקן או מילה מילה את הפלט. ולכן יש לנו פה גם בעיה של חיזוי מבנה או structure prediction, ולכן יש הרבה הרבה אופציות שונות וצריך שיטות חיפוש יעילות כדי לאפשר הדבר הזה בכלל לעבוד בזמן שהוא סביר. אז כל העולם הזה של שיטות חיפוש נקרא decoding, ואנחנו נלמד על החלק הזה שהוא מאוד מעניין בעיניי. אוקיי, אחרי שאלות על החלק הזה, סטטיסטיקה משין טרנסליישן? תרגיש חופשי תוך כדי גם להפריע לי אם יש שאלה. החלק השלישי של הקורס ידבר על Neural Machine Translation, כלומר, איך אנחנו עושים תרגום בעזרת Neural Networks, או שיטות Deep Learning. אז למי שלא למד את הקורס של יואב או קורסים אחרים שנוגעים בזה, אז אנחנו כן נעשה איזשהו מעבר מסקרץ, גם רפרשר לכולם, וגם למי שלא הכיר. אנחנו נדבר על אופטימיזציה, כלומר בהינתן שיש לנו איזושהי רשת איך אנחנו יכולים ללמוד בעזרתה מתוך מידע למען המשימה שלנו. אנחנו נדבר על רשתות נשנות או RNNs, Recurrent Neural Networks, שהם אבן בניין הבסיסית ביותר של מודלים כאלה שעובדים בצורה טובה. אנחנו נראה דוגמה לאיך אפשר לעשות מודל שפה בעזרת RNNs, ואז אנחנו נעבור בעצם למודל Encoder Decoder, שזה בעצם מודלים שמרכבים כמה RNNים כדי לבצע תרגום. אוקיי? אז זו משפחה של מודלים שבעצם מאפשרים לעשות את זה.
אז כחלק מהדבר הזה אנחנו נדבר על attention, שזה מנגנון שהוא מנגנון מאוד מאוד שימושי, שבעצם מאפשר לעשות את הלמידה של הדברים האלה בצורה טובה. רואי? כן. רק בחלק השלישי אנחנו נדבר על רשתות נוירונים? כן, אבל שים לב שהחלק השני לא יהיה מאוד ארוך. אוקיי. בנוסף, הסמסטר הזה די ארוך, יש לנו משהו כמו 14-15 שיעורים, אז רוב הקורס כן יוקדש לרשתות נוירונים, אבל זה יבוא אחרי ההקדמה של הסטטיסטיקה משין טרנסלשן. סבבה. עוד שאלות? אנחנו נדבר גם על טרנספורמרים בתוך הטנשן? כן. אוקיי. עוד שאלות? אוקיי. אז אחרי שיהיה לנו את הבסיס בעצם של מה זה Neural Machine Translation ואיך אפשר לתרגם Neural Networks, אז אנחנו נגיע לפרק הרביעי, שבו בעצם אנחנו נבין מה נדרש כדי להפוך את המודלים האלה למשהו שבאמת עובד בצורה טובה במציאות, על דאטה מציאותית. אז יש המון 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 טריקים ושטיקים שמאוד חשובים כדי שהמודלים האלה באמת יעבדו טוב. ולמעשה גם המאמרים הראשונים של האנקודר דיקודר האלה, הם לא עבדו יותר טוב מהשיטות הסטטיסטיות מהפרק הקודם. ורק אחרי השיטות האלה, השיפורים האלה בעצם זה עבד. זה, הדברים העיקריים שנדבר עליהם שם זה סגמנטציה של מילים, כלומר, איך אני מחלק מילים ל... נקרא לזה חתיכות קטנות יותר שבעזרתן אני עובד. חלק שהוא מאוד מאוד קריטי, גם בשביל לקבל איכות טובה וגם בשביל ביצועים טובים, מבחינת זמן. אנחנו נדבר על למידה חצי מונחת, או semi-supervised training, שזה אומר איך אני יכול להשתמש במידע שהוא לא מתויג, כלומר, נגיד יש לי, אני רוצה לתרגם מעברית לאנגלית, אז נגיד שיש לי 100,000 זוגות של עברית ואנגלית, מקור ותרגום. איך אני יכול לקחת עכשיו את כל הספרים שכתבו באנגלית, גם אם אין לי תרגום שלהם לעברית, ועדיין לשפר עם זה את התרגום. אוקיי? זה מה שהיה, מה שהיו עושים במודלים הקלאסיים, מודלי שפה. אז אנחנו נראה איך אפשר לעשות את זה במודלים המופסי רשתות נוירונים. מאוד מאוד חשוב וקריטי כדי באמת לגרום לדברים האלה לעבוד בצורה טובה. ואנחנו נדבר על דאטה. קראתי לזה respect the data, כי באמת מעבר לזה שיש המון המון חידושים ומאמרים על מודלים חדשים כל הזמן, וארכיטקטורות חדשות של רשתות כאלה ואחרות, בסוף כשבונים מערכת החלק הכי הכי חשוב, כדי להגיע לביצועים טובים, זה נכון לא רק בתרגום, אלא בכל בעיית למידה. חלק הכי הכי חשוב זה הדאטה שאנחנו משתמשים בו, ומתאמנים עליו, ובודקים איתו. ולכן יש המון המון עבודה שבעצם סובבת סביב הדבר הזה, כלומר, איך אני יכול להבין איזה דאטה יש לי, איך אני יכול למצוא דאטה, למשל, איך אני יכול לרוץ על כל האינטרנט, ובעצם למצוא תרגומים, בלי שמישהו אמר לי שהם תרגומים. איך אני יכול לבחור את המידע הכי טוב? אוקיי? נגיד אם עכשיו אני מתעניין בתרגום רפואי, איך אני בוחר את התרגומים שהם הכי הכי רפואיים, ובהם אני אולי שם יותר משקל? מה שנקרא Data Selection. ניקוי של הדאטה, איך אני יכול בצורה אוטומטית לזהות מידע שהוא רועש, שהוא לא תרגום טוב, ואני לא רוצה ללמוד ממנו. אוקיי, אז כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, כדי באמת לייצר מערכות טובות שעובדות, וחשוב ללמוד מהם לא רק עבור תרגום, אלא גם עבור משימות אחרות. אבל באמת בתרגום יש לנו הרבה עבודה שנעשתה על העולם הזה, והוא חשוב. ובחלק האחרון של לגרום לזה לעבוד, אז אנחנו נדבר שוב על decoding, מה שדיברנו בעיות החיפוש, אז אנחנו נלמד שגם שם
חשוב להכניס כל מיני יוריסטיקות ושיטות כדי להימנע מבעיות של מודלים נוירונליים. למשל, יש זה שיש להם נטייה לייצר תרגומים קצרים מדי ולהחסיר דברים. או שיש להם נטייה לדלג על מילים מסוימות. אז יש כל מיני שיטות שבעצם מאפשרות לנו למנוע את הדברים האלה. אז זה דברים שנדבר עליהם בפרק הזה, אוקיי? ושוב, כל מערכת שתראו היום בעולם האמיתי שעובדת בצורה טובה, היא תכלול את כל החלקים האלה, אוקיי? לכן זה באמת דברים שחשוב מאוד להכיר אותם. שאלות על זה? יותר שאלה? כן. חוץ מ-Word Segmentation, אז הזכרת בשיעור הקודם שבעצם האינפוט למערכות תרגום זה Sentence, אז יש גם Sentence Segmentation, גם זה משהו שיש עליו עבודות? או כן, כן, אז שאלה טובה. אז דני באמת שאל, מה קורה לגבי חלוקה למשפטים? כלומר, אמרנו שכל האימון של המודלים מתבצע ברמת משפט, מקור לתרגום, אבל מה אם אין לי חלוקה למשפטים מראש, ואני הייתי רוצה לייצר אותה? אז יש על זה עבודות, זה לא תחום שהוא נחקר הרבה, לפחות לא בקהילה של התרגום, אבל לגמרי יש על זה עבודות. ממה שאני מכיר, אז זה בעיקר יוריסטיקות יחסית פשוטות. כלומר, אפשר להגיע די רחוק רק על ידי שימוש ביוריסטיקות יחסית פשוטות. אבל יש גם, יש את העולם של, נקרא לזה, paragraph segmentation או topic segmentation, שבו עושים חלוקה לפסקאות לפי נושא. ואז שם יש כבר קצת יותר מודלים ולמידה וכו'. אבל בגלל שבעולם האמיתי לא משתמשים יותר מדי בדברים האלה, בעיקר משתמשים בשיטות פשוטות, אז פחות מדבר על זה. ושאלה נוספת, לגבי data cleaning, אולי זה לא באמת נופל תחת ההגדרה הזאת, אבל אתה מדבר על סיגנל רועש, דיברת על האיכות כאן של התרגום, מה לגבי אינפוט שהוא מלוכלך? זאת אומרת, אתה צריך לנקות אותו מ... תמיד יצאים לנקות הנחה שהדאטה מגיע לכאן, הוא תמיד מגיע רק האותיות, בלי white spaces, בלי... והחלוקה של ה-word segmentation היא נכונה. בעולם אמיתי, ואתה יודע, אם אתה תכניס את זה לגוגל טרנזליט, הוא ידע איכשהו לאכול את זה ולהתמודד עם זה. איפה זה נכון? אז זו שאלה מצוינת, והאמת שאני חושב שזה מופיע בשקף הבא. אז נדבר על זה שם. אוקיי? זה למעשה נקרא זה איך להתמודד עם דאטה שהוא ממש רועש, או איך להיות רובסטים לקלט שאף פעם לא ראיתי בעבר. שגיאות כתיב, דברים כאלה. אז זה דברים שאנחנו נדבר עליהם גם. עוד שאלות? אוקיי. אז זה החלק הרביעי. ובחלק האחרון אנחנו נדבר על כל מיני נושאים מתקדמים. אני כן אדגיש עכשיו שאנחנו עדיין יכולים תוך כדי תנועה להוסיף או להוריד דברים, אם משהו לא ברור, אפשר להתעכב עליו. אז לא צריך לקחת את זה בצורה קשיחה מדי, אבל זה באופן כללי ה-outline. אז נושאים מתקדמים. קודם כל, תרגום רב שפתי. מה זה אומר? תרגום רב שפתי, באופן כללי, בדרך כלל, ברוב הספרות גם הקלאסית, לפני דור ה-Neural Networks, אז כשמדברים על תרגום, בדרך כלל דיברו על זוג שפות, א', ב', כיוון אחד, ובעצם אני בונה מודל שמטפל בבעיה הזאת, בעיה מספיק קשה באופן כללי. מה שקרה בשנים האחרונות זה שמכמה סיבות, א', מהסיבה שאין מספיק דאטה בכל השפות, כלומר, נגיד אנגלית וצרפתית, יכול להיות שאני יכול למצוא די הרבה דוגמאות באינטרנט, אבל נגיד אמהרית לעברית כנראה שאני לא אמצא יותר מדי, אלא אם יש משהו של הממשלה, או ערבית לפינית. אז מה עושים כדי לבנות מערכות שכן תומכות בשפות כאלה שהן יותר נדירות, על ידי שימוש בנקרא לשפות תומכות, אוקיי? או במידע
שמגיע מזוגות של שפות אחרים. אז כל העולם הזה זה בעצם העולם של תרגום רב שפתי, כלומר, מודלים שבהם אני מאמן מודל אחד, רשת אחת, שבעצם תומכת בתרגום של יותר משתי שפות, או יותר מכיוון אחד. אוקיי? והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, גם בשביל לשפר את האיכות של התרגום, וגם כדי בעצם לעשות אותו הרבה יותר סקלבילי. דמיינו שהיינו צריכים לשים שרת אחד עבור כל זוג שפות, ויש לי 100 שפות שאני תומך בהן. אוקיי? זה מתפוצץ. ולעומת זאת, אם אני יכול לשים מודל אחד ל-10 שפות או ל-100 שפות, אז אני יכול לחסוך הרבה יותר מבחינת כמות ה-deployments שאני שם. אז כל העולם הזה של תרגום רב שפתי הוא עולם מאוד מאוד מעניין, ואנחנו נדבר עליו. pre-training ו-transfer learning. זה גם מתקשר מאוד לתרגום רב שפתי. אפשר להסתכל על תרגום רב שפתי בתור סוג של למידה מקדימה או למידת מעבר. כי בעצם אם יש לי זוג שפות גדול, שבעזרתו אני משפר ביצועים בזוג שפות אחר, אז בעצם העברתי את הלמידה מזוג אחד לזוג שני. יותר ספציפית, מה שאני מדבר זה איך אני יכול להשתמש במודלים של, נגיד, כמו BERT, שמתאמנים על שפה אחת, כדי לשפר מערכות תרגום, וגם הפוך, איך אני יכול להשתמש במערכות תרגום כדי לשפר ביצועים על משימות של שפה אחת. למשל, נגיד שאני יודע לעשות sentiment analysis על צרפתית, ואני רוצה עכשיו לעשות sentiment analysis על רוסית. האם אני יכול להשתמש במה שאני יודע לצרפתית כדי להעביר את המודל הזה לרוסית? אז אנחנו נדבר על הדברים האלה. Unsupervised תרגום. איך אני יכול ללמוד מערכות תרגום בלי שיש לי אפילו זוג אחד של מקור ותרגום שמוצמדים? האם אני יכול, מפשוט המון דאטה כללי בעברית והמון דאטה כללי באנגלית, האם אני מהדבר הזה יכול ליצור מערכת תרגום? אז מסתבר שכן, ובשנים האחרונות, נקרא את זה בשנתיים האחרונות, היו התקדמויות ממש מדהימות בכיוון הזה, ואנחנו ניגע בנושא הזה לקראת סוף הקורס. תרגום של שפה שהיא דבורה. אוקיי, איך אני עכשיו, מה שאתם שומעים אותי מדבר, איך אני יכול לקחת את הסיגנל הזה, שהוא בכלל אודיו, ולהפוך אותו לתרגום, ואולי גם להפוך אותו לאודיו בשפה אחרת. אוקיי, יש את הבאבל פיש, מדריך הטרפיסט לגלקסיה, שהיה איזשהו גאדג'ט דמיוני שמישהו מכניס לאוזן, ובעצם כל מה שהוא שומע מעכשיו, מתורגם תוך כדי שמדברים אליו. אז יש היום המון עבודות שלוחות לכיוון הזה, זה דורש המון פתרונות ספציפיים ברמת המידול, ברמת הדאטה, ברמת הארכיטקטורה של המערכות האלה, ואנחנו נדבר על האתגרים האלה. ואם יישאר זמן, אז גם נוכל לדבר על איך אפשר לשלב מידע שאנחנו יודעים על שפה ועל המבנה שלה, כדי לשפר בעצם את הביצועים של המערכות. אוקיי? אז המון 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 דברים שאפשר לדבר עליהם, אנחנו נוכל גם לכוון את זה, גם לפי העניין שלכם, גם לפי הזמן שיהיה לנו. אז תרגישו חופשי גם להגיד לי אם יש דברים ספציפיים שמעניינים אתכם. שאלות על זה? אוקיי, מעולה. גם מגניב. מעולה. זה באמת מגניב. אוקיי, עוד דברים רלוונטיים לפני שנעבור להרצאה הבאה. אז קודם כל, הפניות רלוונטיות. אז יש ספר של בחור בשם פיליפ קון, שהוא היה הרבה שנים באדינבורו, היום הוא בג'ון סופקינס, בארצות הברית, שהוא כתב את הספר על תרגום מכונה סטטיסטי. כשהוא כותב את הספר הזה, זה היה לפני עידן ה-Neural Networks, ולדעתי באדישן העדכני שלו הוא הוסיף גם פרק על Neural Machine Translation, ספר ממש טוב לכל מי שרוצה ללמוד על במיוחד על הפרק של המודלים הקלאסיים, והוא מומלץ, יש גם עותק פיזי
יש לדעתי שני עותקים פיזיים בבר אילן, גם במעבדה וגם בספרייה. אז ספר אחד. הספר של יואב, מי שהיה בקורס שלו מכיר, אז יש גם את הפריימר שהוא בחינם וגם את הספר עצמו. אז כל מי שרוצה שוב להעמיק קצת יותר בבסיס של Neural Networks, NLP, Embeddings, RNN, כל החומר הזה, אז יכול לעבור על הדבר הזה, וגם לפנות לזה אם צריך. ועוד משאב שאני גם משתמש בו, זה טוטוריאל שכתב גרם ניוביג מ-CMU, הוא גם חוקר שמתעסק בהרבה מאוד גם בתרגום וגם ב-NLP באופן כללי, והוא כתב טוטוריאל מאוד טוב על כל העולם הזה של Neural Machine Translation, וגם באופן כללי תרגום, אז גם זה מקור טוב למי שרוצה להעמיק, משהו לא ברור, מוזמנים. ושוב אני שיתפתי בעצם כבר את המצגת וזה שם את הלינקים. אוקיי, אז נסכם את החלק הזה, זה בעצם ההרצאה הראשונה, החובות מפעם שעברה. אז למי שזוכר את הדוגמאות, ואנחנו עכשיו כשנדבר על אבליואציה, נחזור על זה קצת. לתרגם זה קשה. מישהו זוכר למה למשל זה קשה? כי יש כל מיני תופעות שהן משתנות משפה לשפה. יפה, זה דבר אחד. יש המון המון שפות, אז המידע שאנחנו מתעסקים איתו מאוד מאוד מגוון, וזה דבר שמקשה. עוד תופעה ספציפית שמופיעה בכל השפות? Ambiguity. מעולה. אז באמת כל העניין הזה של רב משמעות, Ambiguity, במיוחד בשפות כמו ערבית ועברית, שנגיד לא משתמשים בהן בניקוד יותר, לכן יש הרבה תשובות אפשריות, ולכן זה עוד יותר מקשה על האם בכלל יש תשובה אחת נכונה או כמה, ומה עושים. אנחנו ראינו שתרגום זה דבר שהוא שימושי וחשוב, נראה לי שהיום באמת זה ברור לכולם, כולם משתמשים בגוגל טרנסלייט בצורה כזאת או אחרת, אבל גם מעבר לגוגל טרנסלייט בתעשייה, בתעשיית התרגום, זה מה שהוא נדרש, ומשתמשים בו המון, ולכן זה דבר שהוא גם שימושי וגם חשוב. גם מבחינת המודלים שהם משמשים לדבר הזה, אז זה מודלים שבסוף אחר כך משמשים בהמון המון המון משימות אחרות ב-NLP וגם מחוץ ל-NLP. לכן הדבר הזה הוא שימושי וחשוב, גם באופן כללי מי שמתעניין במשין לרנינג. ראינו שהרבה השתנה בשנים האחרונות, כל העולם של ה-Neural Networks, ולכן יש המון המון נושאים שאנחנו נצטרך לחסות, ובנוסף, הפידבק שלכם מאוד מאוד חשוב. כי שוב, אנחנו נעבור על הרבה נושאים, גם אתם מבחינת הסטודנטים בקורס מאוד מגוון, ולכן אני מאוד אשמח שתנו פידבק כמה שיותר במהלך הקורס, זה ממש יעזור. מעולה. וכמובן, המצב המיוחד שלנו כאן, שערו בבית. טוב, אז עכשיו, אחרי שדיברנו על זה, אנחנו נעבור להרצאה השנייה. כולם רואים? מעולה. טוב, אז אנחנו נדבר עכשיו על אבלואציה. למישהו יש מושג מזה? סתם, בסדר? גם לי לא היה מושג עד לא מזמן. אבל מה שחשוב זה מה שהוא אמר. אז הבחור הזה קוראים לו יוריק ווילקס. הוא פרופסור בריטי, שעשה הרבה עבודה בעולם ה-NLP, אחד האנשים הראשונים שעבדו Information Extraction, חלק מ-ACL הרבה שנים, והוא כתב שהרבה יותר נכתב או נאמר על הערכת איכות תרגום מאשר על תרגום עצמו. אוקיי?
וזה לא נאמר סתם. אז באמת, בהרצאה הזאת אנחנו ניגע במה שעשו ועושים היום לגבי הערכת האיכות שתרגום, אבל זה באמת תחום ענק שאנשים משקיעים בו קריירות שלמות ודוקטורטים שלמים, ויש הרבה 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 מה לעשות בעולם הזה. כמו שתראו, העולם הזה זז בצורה מאוד מהירה, כלומר, מה שעשו לפני שנתיים או שלוש, זה לא מה שעושים היום. למרות שכבר אז, כשהוא אמר את זה, שזה לפני לפחות 10-20 שנה, זה כבר היה רלוונטי. אז באמת מה שחשוב לקחת מפה זה שהנושא של איכות תרגום הוא נושא גם מורכב בפני עצמו, לא פחות מורכב מהתרגום עצמו. אז למה צריך להעריך איכות של תרגום? למה צריך לעשות את זה? רעיונות. בשביל ללמד רשתות ניורוניות. יפה. אז איתמר אמר שצריך לדעת את האיכות בשביל ללמד את הרשת. אז האמת שזה נכון, ואני אפילו לא, זה לא יופיע, התשובה הזאת לא תופיע, לא תופיע בשקף הזה, אבל גם היא נכונה. כי בעצם מה שאיתמר אומר זה שאם אני יודע למדוד איכות של תרגום, אז אולי אני יכול גם לעשות אופטימיזציה לדבר הזה, בצורה שאני יודע, לא יודע, מי שמכיר שיטות אופטימיזציה, גרדיאנט דיסנט, איך שמאמנים בעצם מודל, ואולי באמצעות הדבר הזה אני יכול לשפר את המערכת. אז זה נכון, אבל עוד תשובות. אולי אתה גם תיקח את הקלטים שאתה מתאמן עליהם, כאילו בהתאם לאיכות שלהם, אם טובים או לא טובים. אוקיי, אז זאת אומרת בשביל לבחור את מה אני אתאמן עליו? כן. כן. רגע מור אומרת, אם אני יודע להעריך איכות של תרגום, אז אני יכול אולי לבחור את הדוגמאות הכי הכי טובות לאימון, ואז ככה אני יכול לזרוק דוגמאות שהן אולי לא טובות, והן רק ירסו. נכון? אז זה עוד תשובה שאני לא חשבתי עליה כאן, אבל היא גם נכון. עוד. להשוות בין מודלים? מעולה. אז איתמר אמר להשוות בין מודלים, אבל למה אני צריך להשוות בין מודלים? קודם כל לדעת אם אתה במודל הבא שלך עושה יותר טוב, וגם להשוות מול אנשים אחרים שכתבו דברים. אוקיי, אז זה נכון. באמת אם יש כמה מערכות, ונגיד אני רוצה להתחרות, לעשות תחרות של מי הכי טוב, אז אני חייב שיהיה לי דרך למדוד מי יותר טוב. או גם כמו שאיתמר אמר, אתה מול עצמך, אם יש לך איזשהו מודל חדש, אתה רוצה להשוות על המודל לשם ולראות, האם השתפר. נכון. אוקיי, אז בואו נראה. אז באמת, דבר ראשון, אנחנו אוהבים תחרויות, אפשר לדרג מערכות מתחרות. אוקיי, ספציפית כאן, מה שאתם רואים, זה טבלה, מתוך המאמר שמתאר את WMT-19. WMT זה איזשהו וורקשופ, נקרא לזה מיני כנס, שמתקיים כל שנה, כבר מ-2006, וגם לפני 2006 היו כנסים קשורים, שבעצם בו מתכנסת כל הקהילה שעוסקת בתרגום אוטומטי, ומה שהם עושים זה א', הם מחליפים רעיונות, מציגים מאמרים של שיטות חדשות, וגם עושים תחרות. אוקיי, אז יש כל שנה תאריך שבו מפרסמים את המידע לאימון, ושזה אומר כל מיני משפטים, כל מיני שפות, ואז בעצם כל מיני קבוצות מחקר מכל העולם, לוקחות את המידע הזה, בונות את המערכת הכי טובה שהן יכולות, ואז בעצם כולם שולחים את התשובות של המערכת שלהם, עושים לזה בדיקה, ואז בעצם מפרסמים מי היה הכי טוב. למה צריך לעשות את זה חוץ מאגו של אנשים שאוהבים לנצח? מקדם את התחום, כאילו מעודד אנשים להיכנס לתחום, יוצר עניין כאילו סביב התחום. נכון, אז אמנם אנחנו אוהבים לחשוב על מדע בתור איזשהו משהו כזה של מדענים שסגורים בתוך מערה או מעבדה אפלה ופותרים
הוכחות מורכבות על הלוח, אבל בסוף המדע הוא גם איזושהי תחרות אחת גדולה. אוקיי? אנשים מונעים גם מאגו, גם מעניין, והם פשוט רוצים לעשות יותר טוב. גם למען האנושות, וגם כדי אולי לנצח את המתחרה שלהם שיושב בחברה המתחרה נגיד. וזה טוב לנו, כי אנחנו בסוף מקבלים מזה מערכות תרגום יותר טובות. וידע יותר טוב לאנושות. אז אפשר לשאול על זה ככה, המדע עצמו, בכל התחומים, לא רק בתרגום, machine learning או מדעי המחשב, מדע זה גם אפשר להסתכל על זה בתוך סוג של תחרות. אוקיי, אז זה טוב למדע. עוד דבר שכבר באמת נאמר פה, לעשות שינויים קטנים. אוקיי, אנחנו עושים, יש לנו איזושהי מערכת, ואז אני רוצה לעשות באיזשהו שינוי קטן. נגיד, אני רוצה להוסיף דאטה. אוקיי, עכשיו מצאתי עוד 1,000 תרגומים שאני רוצה ללמד את המערכת שלי איתם. האם זה יעזור? אולי זה יערוס? אולי הם תרגומים גרועים? אז אני צריך לעשות בדיקה. עוד שינויים קטנים, כמו למשל pre-processing, אוקיי? כלומר, נגיד שאני מחליט על שיטה מסוימת לפרק משפטים למילים. ויכול להיות שמישהו יציע עכשיו שיטה חדשה. יכול להיות שהיא עבדה עבור השפה שלו, נגיד בטורקית. אני רוצה לבדוק האם זה טוב לעברית, יכול להיות שלא. אני צריך לאמן מודל חדש ולהשוות אותו. כמובן בעולם הדיפ לרנינג, כל ניסוי דורש טיונינג של הייפר פרמטר כזה, לרנינג גרייד, מספר שכבות, גודל, כל הדברים האלה. זה המון המון דברים שאני צריך לשנות ולמדוד. לכן מאוד מאוד קריטי שיהיה לי אבליואציה טובה. אוקיי, זה ברור? אוקיי. מעבר לזה, גם רעיונות חדשים, אוקיי? כל הרעיון בכלל של להביא את Deep Learning לעולם התרגום, אף אחד לא האמין לזה, עד שבעצם זה לא הוכח באחת התחרויות האלה. עם המדדים והשיטות שכולם מכירים וסומכים בהם, אוקיי? לכן זה מאוד קריטי. אם מסתכלים באופן יותר רחב, אז אפשר להסתכל על איזשהו מעגל הפיתוח, או המחקר של מערכת תרגום, או בכלל של מערכות לומדות, אז אפשר להגיד שאנחנו מנסחים איזשהו מטרה, אוקיי? אז למשל, מטרה יכולה להיות, אני רוצה לתרגם משפטים קצרים בצורה יותר טובה. אוקיי? נגיד, גם אם אני עכשיו רוצה, נגיד, לעבוד על מאמר חדש, או רעיון לתזה שלי, אני צריך להגדיר איזשהו מטרה, מה שאני רוצה לתרגם. ואז אני מתחיל מאיזשהו פרוטוטייפ או בייסליין, מודל פשוט, ואני מסתכל מה הוא עושה על המשימה. אני צריך למדוד את זה. אז איך אני מודד את זה? שיטת אבלואציה. ואז אני מבין איפה זה נפל, איפה זה הצליח. ולפי הדברים האלה אני יכול לקבל רעיונות בשביל שיפור. אוקיי? כל הדברים האלה בלב של המעגל הזה זה בעצם האבלואציה. אוקיי? אז נחזור רגע לשיעור הראשון. מי שזוכר, אז לא לגלות. האם התרגום הזה הוא תרגום טוב? אני שואל את מי שלא היה בשיעור שעבר. כנראה שלא. כנראה שלא. לא, אוקיי. יש שני אנשים חדשים, נכון? כן. אז אחד אומר לא, אחד אומר כן? אוקיי, נגיד שכן. אז נעשה לכם, נגיד לכם שזה כן תרגום טוב, כי בעצם איפה שזה לא יהיה, דרום קוריאה או סין, אז הרב-קו נקרא אוקטופוס. ולכן זה הגיוני להגיד, תציג את התמנון שלך. זה דונג קונג, דרך אגב. דונג קונג, מעולה. אז זה תרגום טוב, אבל אז באמת שאנחנו חושבים על מה מתאר תרגום טוב, אז יש הרבה מאוד דברים, בשיעור שעבר דיברנו על זה שבין היתר הוא צריך לעבור בין שפות, אחרת זה אולי לא תרגום. הוא צריך לשמור על המשמעות, נכון? כי אם זה הורס את המשמעות אז גם לא נקרא לזה תרגום טוב. הוא צריך להיות בשפה נכונה או תקינה, אוקיי? או פלואנט, יש לזה מילה בעברית, מישהו יודע? שוטף. פולח. שוטף. אוקיי.
שבעצם האוטפוט יהיה שפה תקינה. סגנון, אוקיי? אם הקלט שלנו הוא בסגנון פורמלי, אוקיי? מה שלומך, אדוני? אז האם זה נכון לתרגם את זה למשהו שנשמע כמו מה קורה גבר? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אבל זו שאלה, אוקיי? אבל זה גם משהו שיכול לתאר בעצם את סוג התרגום שלנו. ויש עוד המון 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 היבטים שונים. למשל, אורך התרגום, היינו רוצים שהוא ישמור בערך אותו אורך כמו הקלט, ועוד ועוד. והיינו רוצים בעצם שיטה שתאפשר לנו למדוד את כל הדברים האלה. אוקיי? אז עכשיו, רעיונות, איך אפשר למדוד את הדבר הזה? השוואה מילה מילה. יפה. אז איתמר אמר להשוות מילה מילה. אז מה אתה בעצם מציע? נגיד יש לי משפט ברוסית שאני מתרגם אותו לעברית. אוקיי? אז לחפש את המילים התואמות ולספור כמה מילים בעצם יצאו תואמות. אוקיי, אז בואו נתאר בדיוק מה אתה אומר. אז יש לנו משפט נגיד רוסית, ויש לי מערכת תרגום אחת, ויש לי עוד מערכת תרגום, נכון? אני רוצה להשוות ביניהן. אתה אומר, אני אתרגם עם שתי המערכות, ואז מה? אז אני מניח שיש לי זוגות שאני יודע שהם תואמים, ולראות... בעצם, הייתי רוצה לעבור על, על התרגום ולספור כמה פעמים יצא לי, כמה פעמים מצאתי זוגות שתואמים, ואז לספור במערכת השנייה אותו דבר, ואולי לעשות איזשהו ממוצע כזה, ואז okay. יש לי ציון בערך. אז מה זה תואמים, אבל בין מה למה? כאילו, כרגע תיארנו שיש משפט ברוסית, ויש לי שני משפטים בעברית, אחד מכל מערכת. אז או שיש להם תרגום שקול מילונית, או שאולי יש להם את אותה משמעות. אז אתה אומר להשוות ממש פיסט את התרגומים של שתי המערכות האלה? את הפלט של מערכת א' מול פלט של מערכת ב'? שיטה אחת. אפשר אולי לנסות להבין את המשמעות, אם המשמעות קולעת. אבל כאילו, למשל, בעיה במה שאתה מציע זה שיכול להיות ששתי המערכות גרועות. ואז זה לא יעזור לי להשוות אותן אחת לשנייה. נכון? כן. אז אתה בכיוון, חסר לך עוד רכיב אחד שחסר. אפשר בחלק של הפלוינט, כאילו, להשתמש במודל שפה, לראות אם בכלל המשפט תקין בשפה היעד. אוקיי, אז מור אמרה, בשביל החלק של הפלוינסי, כלומר, אם הטקסט הפלט תקין, אז להשתמש במודל שפה, שזה איזשהו משהו שנותן ציון עבור משפט, האם הוא סביר או לא. אם הוא לא סביר, אז כנראה שהוא גרוע. אז אוקיי, זה יכול להיות כיוון, אבל זה לא עוזר לי בחלק של המשמעות. בקשר להצעה הראשונה, אז פשוט משווים למודל אופטימלי, לתרגום אופטימלי, אנחנו מכירים אותו. אוקיי. אז באמת כמו שאורי אמר, אפשר לקחת את הרעיון של איתמר, שזה אומר להסתכל על הפלט של שתי המערכות, אבל לא להשוות אותם אחת לשנייה, אלא להשוות את שתיהן לאיזשהו... צד שלישי, שהוא תרגום אופטימלי. שאיך אני משיג תרגום אופטימלי? אולי יותר נכון להגיד שאחת המערכות היא בעצם תרגום אופטימלי. כלומר, אפשר לקרוא למערכת הזאת מילון, או זה תרגום אנושי. אוקיי, תודה רבה. אז באמת, אנושי. כלומר, אין מה לעשות כרגע, וגם על זה אנחנו נדבר עוד הרבה עכשיו, אבל... באופן כללי, הגולד סטנדרט, אוקיי, הדבר הנכון, זה מה שבן אדם היה עושה. כי בסוף, תרגום זה משימה שבני אדם עושה. אוקיי. אז מה שהיינו רוצים זה באמת, כמו שאיתמר אמר, להסתכל על המילים, אוקיי, או זה אופציה אחת, כן? ולנסות לעשות כל מיני סטטיסטיקה או ספירה של עד כמה המילים שיצאו דומות למה שבן אדם עשה. אוקיי?
מה הבעיה עם זה? שלא קל להשיג את זה. אוקיי, אז נכון, גם זה לא קל להשיג, כי זה אומר שאני צריך מישהו שיודע לתרגם. אבל נגיד שמצאתי, שיכולים להיות כמה תרגומים לאותו דבר. מעולה. באמת, כמו שאמרנו הרבה, בשפה זה דבר שיש בו הרבה רב משמעות. ובגלל שיש בזה הרבה רב משמעות, לא יודע למה זה מעלים אותי, אבל בסדר. אז בגלל שיש בזה הרבה רב משמעות, אז יכולים להיות לי כמה תרגומים נכונים. ואז נגיד, אמרנו, מה שלומך אדוני? מה קורה גבר? שניהם שקולים מבחינת המשמעות אולי, אבל הם ממש שונים מבחינת המילים עצמן. אז לספור מילים לא יעזור לי. אוקיי? אז זה חיסרון באמת שיש לנו בשיטות האלה של להשוות למה שבן אדם עשה. יש לכם עוד רעיונות? יש לנו שתי מערכות תרגום, אנחנו רוצים לדעת מי יותר טובה. ואולי גם כמה יותר טובה. אולי לראות כמה התרגום הוא קונסיסטנטי, להעביר אותה כאילו ממקור ליד ובחזרה, ואז להשוות את התוצרים באותה שפה? אז זה יכול להיות, יש מאמרים על הרעיון הזה, אבל יש איתו בעיה חשובה, שכמו שאמרנו, הרב משמעות יכולה להרוס את הנכונות של הדבר, כי אם המשפט רב משמעי, יכול להיות שאני הולך לכיוון אחד, משנה משמעות, לכיוון שני, חוזר לאותה משמעות. ולמרות ששיניתי את המשמעות פעמיים, כלומר, אף אחד מהכיוונים הוא לא טוב, אז כביכול התרגום טוב. כי הוא נשאר אותו דבר. כלומר, זה יכול להסתיר לי את הבעיות. אוקיי, אני אספר לכם סוד שבאמת קרה עכשיו עם הקורונה, היה בטוויטר בלגן, שמישהי לקחה את המילה קורונה וירוס, ומישהו מוזמן עכשיו לבדוק את זה בלייב על גוגל טרנסלייט, קח את המילה באנגלית, קורונה וירוס מחובר, לתרגם לעברית, ולהחזיר. סליחה, לא את המילה קורונה וירוס, את המילה קוביד. אוקיי? אם מישהו יכול לעשות את זה ברקע, אז קוביד, לתרגם לעברית מאנגלית, ואז להחזיר. ומה שקרה זה שהפלט היה קובי, באנגלית. ואם מישהו קצת מכיר ספורט... ניסיתי עכשיו, זה נותן קוביד. אני בינתיים לא הצלחתי. אז עכשיו זה נכון. עכשיו זה כמו שצריך, נכון? כן. מעולה. אז לפני שבוע, מה שקרה זה שזה נתן קובי. קובי. ומי שיודע, יש שחקן בשם קובי בריינט, שלא מזמן... אוי ואבוי. רק בתאונה. ויש הרבה תיאוריות קונספירציה, ואז התחילו לקשר את הקונספירציה הזאת לקורונה, בקיצור בלגן. אז לתרגם הלוך חזור זה בעייתי. עוד רעיונות. אולי מה שנקרא לעשות alignment, כלומר התאמה בין המילים במקור לבין המילים ביד, ואז כאילו מדידה של כמה accuracy יש לי בהתאמה בין המילים. אוקיי, אז לעשות משהו מבוסס alignment, זה אומר באמת לבנות קודם כל מודל שמתאים לי בין מילה למילה, ואז בהתאם להתאמה הזאת, אולי להשתמש באיזשהו מילון או משהו כזה ולמדוד. כן. אז רעיון, אבל יכול להיות שיהיה לי טעויות גם במודל alignment, ואז זה יכול להיות טעות נגררת. עוד רעיון שאולי יותר פשוט, יש לי איזה רעיון, אבל אני לא חושבת שיותר פשוט. כאילו, אולי לנסות, אולי שני תרגומים מעבירים את אותו מסר, אם אתה נגיד יכול לענות על אותם שאלות, נגיד עבור שני הטקסטים, נגיד, במקור וביד. כאילו, זה נראה לי מוזר שאתה חייב גולד סטנדרט בשביל להעריך אם תרגום הוא כאילו טוב, שצריך משהו צד שלישי. אז כן, גם... היה בעבר תחרויות, עדיין יש תחרויות של הערכת איכות תרגום כל שנה, ואחד מהשיטות שניסו להשתמש שם זה Textual Entailment, מי שמכיר,
שזה איזשהו רעיון של האם, שפותח בין היתר במעבדה שלנו, של ה-NLP, של האם שני משפטים שקולים סמנטית, ואז באמת אולי אפשר לענות על אותן שאלות. ניסו גם דברים כאלה, אוקיי? אבל שוב, יותר פשוט, הרבה יותר פשוט. תחשבו פחות טכנולוגיה. אנשים שיעריכו את איכות התרגום. אוקיי, תודה רבה. מי אמר? ליאור. יפה מאוד. ואני רואה שגם עמית כתב את זה עכשיו. אז ניתן לשניכם את הקרדיט, גם לליאור וגם לעמית. תודה רבה, לשאול אנשים. כשאתם לא יודעים משהו, אתם שואלים אנשים. וזה גם אפשר לעשות בבעיה שלנו. אפשר פשוט לקחת אנשים, להראות להם את התרגום, ולהגיד להם מה יותר טוב, או האם זה טוב. אוקיי? בן אדם זה כמו גולדן סטנדרט, לא? מה זה? כאילו, בן אדם זה כמו גולדן סטנדרט במשימה הזאת קצת, לא? אם אתה מגדיר... אבל נכון, זה גם הגולד סטנדרט, הרפרנס טרנסליישן, הוא דורש בן אדם, אבל יכול להיות שמישהו, שבמקרה שם, אני יכול למצוא את זה באינטרנט, נגיד את התרגום. אבל נגיד אם יש לי מידע חדש שאף אחד לא תרגם אף פעם, אז אני יכול פשוט להביא שופט שיגיד לי. ואז זה לא מצריך ממנו גם לתרגם. יותר קל להגיד טוב, לא טוב, מאשר ממש לחשוב ולתרגם. תרגם זה משימה יחסית קשה. אוקיי, מעולה. אז באמת נגענו בשתי הנקודות שרציתי שניגע. אופציה אחת, מי יודע מה זה הדבר הזה? מקניקל טרק. תודה רבה. אז זה המקניקל טרק, אוקיי, הטורקי המכני. אני לא ממש בקיא בפרטים של הסיפור הזה, מי שמכיר יותר טוב יכול להשלים אותי, אולי אחר כך, אבל בגדול הרעיון הוא שמישהו רצה לבנות מכונה, לפני המון המון שנים, מכונה שיודעת לשחק שחמט. והראו את זה לסולטן הטורקי, או זה קרה בטורקיה, לא יודע למה קוראים לזה טורקי, ומישהו בנה מכונה כזאת, כולם התלהבו, וואו, איזה מהנדס גאון, הוא הצליח לבנות מכונה שמשחקת שחמט, אבל בעצם מה שקרה שם זה שבתוך המכונה היה בן אדם, והוא בעצם שיחק את המשחק בלי שאף אחד ראה, כי הוא היה מוסתר. אוקיי? אז... כן, ועדיין אנשים... עם בינג. אוקיי, כן, בינג פחות. אוקיי, אז באמת זה הסיפור של הטורקי המכני, מקניקל טרק, והיום יש הרבה פלטפורמות שמאפשרות לנו להעלות משימות לפלטפורמה, ואז אנשים אמיתיים פותרים לנו את המשימות. אז למשל, אנחנו יכולים להעלות את התרגומים שאנחנו רוצים להעריך, ואנשים אמיתיים תנו להם ציונים. אז זה מה שנקרא הערכה אנושית. אוקיי, לסמוך על בני אדם שיעשו את ה... משימה הזאת. אוקיי, זה ברור? אז זה השיטה הראשונה. שיטה שנייה, או גישה שנייה, זה הגישה האוטומטית. אוקיי? אני רוצה לבנות מערכת אוטומטית. אוטומטית שאני יכול להריץ אותה בצורה מהירה ופשוטה, כמה פעמים שאני רוצה, ושהיא תיתן לי איזשהו ציון. אוקיי? זה מה שנקרא אבלואציה אוטומטית. ושתי הגישות הן ולידיות, אבל באמת יש להם יתרונות וחסרונות, אוקיי? אז למישהו יש רעיון למשל ליתרונות וחסרונות? דיברנו על הרבה, אולי אתם יכולים לזרוק. אולי בני אדם לא קונסיסטנטים? זה לא חד משמעי. כן, אז באמת בני אדם אולי יש להם את הבעיה שהם סובייקטיביים. אוקיי, בן אדם אחד יכול להגיד משהו אחד, אחר משהו אחר. נכון, אז זה נקודה טובה. עוד משהו? יותר קל להפעיל מערכת אוטומטית מלהבין מישהו שיעריך את התרגום שלך? יותר קל להבין. כן, מכונה היא דטרמיניסטית, אני יודע בדיוק מה היא עשתה, איך היא חשבה, ובן אדם יותר קשה לנתח מה עבר לו בראש. לא, התכוונתי ש... כן, יותר קל להריץ בלחיצת כפתור, משהו. יותר קל מאיזו בחינה, כן, יותר זול אולי, נכון? יותר מהיר, אוקיי? אז באמת כל הדברים האלה נכונים. מבחינת אולי דיוק, אז כנראה שאנחנו עדיין סומכים על בן אדם יותר, אוקיי? אם הוא מוכשר למשימה ואנחנו סומכים עליו, ואפשר גם לעשות כל מיני מבחנים כדי לוודא את הדבר הזה. אבל בן אדם הוא באופן כללי יותר מדויק, אבל... רד מהירות, אז מן הסתם מכונה הרבה יותר מהירה. אני יכול להריץ מחשב שבשניות קורא מיליוני משפטים,
ולבן אדם ייקח הרבה יותר זמן. מחיר, אוקיי? צריך לשלם לבן אדם עבור הזמן שלו, ומחשב הרבה יותר קל להריץ משימות מורכבות. סובייקטיביות, כמו שאמרתם. וגם העניין של, שזה גם קשור לדטרמיניסטיות אולי, שהדבר יהיה בר שחזור, אוקיי? אם מישהו עכשיו חוקר מיפן, הביא איזשהו חידוש, והראה שהוא משפר בשתי נקודות, אני רוצה להיות מסוגל להריץ בדיוק את אותו חידוש, על בדיוק אותו דאטה, ולראות שזה בדיוק מביא שתי נקודות. ואם זה לא יעשה את זה, אז אני לא אאמין לו. לכן מאוד מאוד חשוב שהשיטת מדידה תהיה ניתנת לשחזור. וזה נכון באופן כללי במדע, Machine Learning בפרט, אבל גם בתחומים אחרים, שהמדע יהיה בר שחזור, הניסויים יהיו ברי שחזור. ושוב, זה מה שאנחנו מקבלים מערכות אוטומטיות, אבל לא מאנשים. אוקיי, אז לכן כל הדברים האלה הם מאוד חשובים, ולכן אנחנו צריכים גם וגם. אנחנו צריכים גם מערכות אוטומטיות וגם מערכות אנושיות. אוקיי, שאלות על זה? אפשר שאלה לא על זה, אלא מקודם מה שדיברנו. כן. מקודם דיברנו על ההבדל שיש בין מה קורה אחי למה שלומך אדוני. אז ההבדל הזה זה מה שנקרא ברמה של הפרגמטיקה או הסמנטיקה. אוקיי, אז אני לא אכנס להתפלפלויות על ההגדרות האלה, כי אומנם אנחנו מקליטים, אבל אל תגלו שאמרתי את זה, אני אישית לא חושב שסמנטיקה זה משהו מוגדר היטב, אוקיי? או משמעות באופן כללי, כלומר, מה זה משמעות החיים? אני חושב שזה נכון גם גם בטקסט, כאילו, מה המשמעות של הטקסט, זה לא דבר שהוא מוגדר היטב. סמנטיקה זה אולי כיוון שמנסה להגדיר את זה, וזה טוב שמנסים, אבל אין הגדרה חד משמעית של מה זה סמנטיקה, תלוי את מי תשואל. ויותר ספציפית, פרגמטיקה זה, ושוב, כנראה שגם על זה יש הרבה דעות, ממה שאני מבין, פרגמטיקה זה מה שקשור לאיך משתמשים בשפה. כלומר, גם אחרי שיש לה משמעות מסוימת, מה השימוש שלי בדבר הזה שנאמר. וסמנטיקה זה עדיין ברמת המשמעות. אז כאילו, פרגמטיקה זה אולי מעל המשמעות, ספציפית מה שדיברנו זה אולי קשור לסגנון, כי אולי מבחינת משמעות זה אותו דבר, למרות שגם על זה שוב אפשר להתווכח, אז אני לא אכנס לזה. אוקיי. עוד שאלות? טוב, מגניב. אז הבנו שלמדוד זה חשוב, הבנו שיש לנו כמה כיוונים לאיך למדוד, אבל חילקנו את זה בגדול אנושי ואוטומטי. ועכשיו אנחנו נצלול לתוך אנושי. אוקיי. אז שיטות הערכה אנושית. דבר ראשון, לייקרט. מישהו שמע את השם הזה אולי פעם? כן. כן? מי אמר כן? אורי? כן. כן. זה כזה מ-1 עד 5, לא משהו כזה? כן, אז לייקרט זה 1 עד 5, גם נכון. לייקרט זה הבחור הזה. גם אצלכם זה נראה מוזר התמונה? פוקסל כזה? כן. אז לא יודע למה זה ככה, אבל תמונה היא... גם בתמונה הלא מפוקסלת הוא קצת כזה גרמפי. והבחור הזה הוא היה מדען, ספציפית התעסק במדעי החברה הרבה, והוא היה בארצות הברית, הוא נגיד היה אחראי בין היתר על הסקר של סביעות הרצון מההפצצה במלחמת העולם השנייה. כן. אז הוא ממש היה, וכנראה שהוא לא היה מרוצה מהדבר הזה, כל לפי החרצות. אבל מה שהוא הציע זה בעצם את הסולם הזה שכולכם מכירים מכל אתר או שאלון אפשרי בערך בעולם, של נותנים לך איזושהי טענה, ואתה צריך להגיד עד כמה אתה מסכים או לא מסכים איתה. אוקיי? מישהו נתקל בדבר הזה בשנה האחרונה? איפשהו? לא מדי. כן, מעולה. פסיכומטרי, כל הדברים האלה. אז באמת הבחור שבעצם בא עם הרעיון הזה ובעצם ביסס אותו בתור
שיטה מדעית להערכה של, נקרא לזה, חוות דעת של אנשים, זה הבחור הזה. ובאמת, אפשר להשתמש ברעיון הזה כדי לדרג איכות של תרגום. אז ספציפית מה אפשר לעשות? WMT, כמו שאמרתי קודם, זה היה, נקרא לזה אולימפיאדת התרגום השנתית, Workshop on Machine Translation, הכנס השנתי שבו כבר מ-2006 עושים תחרויות, ובוחנים איזה מערכת הכי טובה. וגם לפני זה היו דרכות של תחרויות של הממשלה האמריקאית, NIST, מי ששמע. כן. אז ב-WMT 2006-2007, איך עשו אבלואציה? דרך אגב, למישהו יש רעיון מה עשו ב-2005, שזה היה WMT הראשון. לא היה למה להשוות? אז הם עשו אבלואציה אוטומטית. השתמשו בבלו, שעוד מעט נדבר על זה. אז, אבל שנה אחרי זה אמרו מה פתאום, זה ממש לא מספיק. וחייבים לעשות ערכה אנושית, ולכן הם השתמשו בפשוט סולם של מ-1 עד 5, וספציפית הם דירגו שני מדדים. אחד נקרא adequacy, שזה אומר עד כמה המשמעות ברפרנס, כלומר בתרגום האנושי שאני מציג, הנכון, עד כמה המשמעות היא גם מובעת בהיפותזה, כלומר, עד כמה הפלט של המערכת מביע את אותה משמעות כמו התרגום האנושי. אוקיי, אז זה adequacy, והבן אדם היה מוצג עם התרגום האנושי והתרגום של המערכת, והיה צריך להגיד 1-5 עד כמה בעצם יש את אותה משמעות. אוקיי? אז זה אחד. והשני זה fluency, כלומר עד כמה הפלט, בלי קשר לתרגום רפרנס, עד כמה הוא... מבחינת השפה, אוקיי? מישהו יש רעיון למה זה בעייתי? יכול להמציא מלא דברים חדשים, שזה לא נכנס פה? אז גם זה יכול להיות עניין, למרות שכאילו כביכול אם הוא ממציא דברים חדשים זה לא אותה משמעות. זה סובייקטיבי? זה סובייקטיבי, נכון. כלומר, אני יכול לתת 3 למה שמישהו אחר ייתן 5. עוד דבר שאולי בעייתי כאן זה שלא ברור איך לשלב בין הדברים האלה, בין הדקוסי לפלואנסי. אז באמת השתמשו בדבר הזה, הוא יותר טוב מכלום, אבל היו איתו בעיות, והראו, היה גם מאמרים שהם מה שראו, שנגיד אם מסתכלים על הדירוג שנוצר מהדבר הזה, אז הוא לא באמת... נכון, אם מסתכלים מקרוב. כלומר, שתי מערכות שנגיד אחת מעל השנייה, יכול להיות שהן בעצם באיכות זהה או אולי הפוך. אז לשלב, אתה מתכוון שלא ברור כאילו איך לשקלל ציון משני המדדים האלה? כן, מהדקוסי והפלואנסי. היה עוד שאלה? אותה שאלה. רגע, לי יש שאלה. שאתה אומר שכאילו לפי הדרוגים האלה ראו ששני מערכות הן... שקולות או לא שקולות, למרות שההפך הוא הנכון. אז ביחס לאיזה דירוג? אז הדירוג, ספציפית ממה שאני זוכר, וגם ממה שנראה שהם משתמשים במקומות אחרים, זה פשוט מיצוע. מיצוע של כל הציונים של המערכת הראשונה, ושל כל הציונים של המערכת השנייה, והשורה של המוצאים. שאיך הציון של המערכת מתקבל? פשוט על ידי מיצוע של הציונים שהיא קיבלה על כל התרגומים שאתה בודק. כן, אבל איך אתה נותן את הציון לתרגום? אז בן אדם. בן אדם נותן 1 על 5. אוקיי, סבבה. אחלה. אוקיי. אז זה באמת הגישה הראשונה, היא החזיקה שנתיים, אבל היא לא הייתה מושלמת. ואז ב-2007 ניסו עוד שיטה. מה הייתה השיטה? שיטה נקראתה Relative Ranking, אוקיי? וזה שיטה שהחזיקה די הרבה זמן, אוקיי? כמעט 10 שנים. ומה שקורה בשיטה הזאת זה הדבר הבא. כל בן אדם, כל רייטר, מקבל 5 מערכות, אוקיי? פלט
מחמש מערכות שונות, אוקיי? והוא רואה את המקור והתרגום. אוקיי, אתם רואים למעלה את ה-source ו-reference? אז זה המקור והתרגום הנכון, לפחות על פי בן אדם מסוים. ומה שהרייטר היה צריך לעשות, זה בעצם לדרג את כל החמש מערכות, מי הכי טובה, מי הכי גרועה. אוקיי? כשהוא יכול גם לעשות תיקו. אוקיי? רואי. כן, שאלות? כן. האנשים שדירגו את זה, הם תמיד אנשים שידעו כאילו את שתי השפות, נכון? כן, אז שאלה טובה. במקרה הזה לא בטוח, כי יש להם גם את הרפרנס כאן. לכן, בגלל שיש להם את האנגלית הנכונה וגם את הפלט באנגלית, אז מספיק שהם ידעו אנגלית על פניו. אז לא בטוח שבמקרה הזה ספציפית הם ידעו את שתי השפות. וגם באופן כללי נשאלת השאלה מי עושה את זה. האם זה באמת סתם אנשים רנדומליים במקניקל טרק, או שאולי זה אנשים שממש חוקרים תרגום אוטומטי, או שאולי זה בלשנים. אז בדרך כלל ב-WMT זה מיקס של החוקרים שמתנדבים, ושל מקניקל טרק. אוקיי. אז זה מיקס. ויש שיטות שבהן עדיף להשתמש באלה, ושיטות שזה לא משנה. אוקיי, שאלות עוד? יש איזושהי התייחסות, כאילו במהלך האבלואציה, למשפט, ל-relative sentence הזה, לתרגום האנושי שהיה פה? אז ספציפית הם אמורים לדרג לפי התרגום האנושי, כלומר, ביחס לתרגום האנושי, מי הכי טוב ומי הכי גרוע. אז למה לתת בכלל, כאילו, אחת משתי דרכים, כאילו, בוא נגיד, אם נלך ככה, אז למה לתת בכלל את המקור בשפה? כן, תן רק את המשפט הזה, ותן כמה דומה. שאלה טובה, אנחנו נדבר עוד מעט על השיטה הבאה, ובאה נגיד לא אומרים את המקור. יכול להיות שכאן סתם, נגיד, יש אולי סימבולס ודברים כאלה, או איזשהם רמזים שיכולים לעזור, אבל זה צודק שבאופן כללי אולי לא היה צורך. אבל עקרונית הם אמורים לרוב להתעלם מהמקור. אם... אנחנו נדבר על זה. אבל יכולים, כן, במקרה הזה יכולים. אוקיי, אז שוב, כל רייטר כזה מדרג חמש מערכות בכל פעם, בכל משפט, ואז בעצם מכל הדירוגים האלה אנחנו מייצרים דירוגים שהם זוגות. אוקיי? Pairwise rankings, שזה פשוט המון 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 זוגות, של א' יותר טוב מב' או ב' יותר טוב מא' או שהם תיקו. אוקיי? אז זה בעצם הדאטה שאנחנו מייצרים עם הרייטרים, ואז מזינים את הרנקינגס האלה לאיזשהו אלגוריתם. יש כל מיני אלגוריתמים כאלה, ספציפית יש אלגוריתם שנקרא True Skill, שהוא בעצם מייצר דירוג אבסולוטי של כל השחקנים, נקרא לזה. ולא סתם אמרתי שחקנים, כי פרט נחמד זה ש-True Skill הומצא על ידי חוקרים במייקרוסופט, שהם בנו את זה בשביל ה-Xbox Live. אז ככה מדרגים בעצם שחקנים ב-Xbox Live. אז אלגוריתם, אנחנו לא נכנסים אליו ספציפית בגלל שהוא מאוד מאוד מורכב ודורש ידע ב-Probabilistic Graphical Models, Message Passing, שזה אומר לו משהו, אבל זה גם פחות קריטי. אוקיי, בסוף יש הרבה זוגות של רנקינגס ומזינים את זה לאיזשהו אלגוריתם שמוציא לנו טבלה. אוקיי? אז זו שיטה שרצו איתה די הרבה שנים. יש איזשהו חיסרון אחד שהוא משמעותי פה. מישהו יש רעיון? אוקיי, אז אני אגיד. בוא נראה, יש לנו מישהו בצ'אט אולי. מה עם שני תרגומים מושלמים? אז אפשר לתת להם תיקו. אוקיי, זה תומך בזה. הבעיה בדבר הזה היא שקודם כל זה לוקח זמן, אוקיי? צריך עכשיו להתחיל לחשוב, רגע, זה יותר טוב, זה יותר טוב, או שבעצם זה תיקו. זה שאני צריך עכשיו להתמודד קוגניטיבית עם חמישה תרגומים שונים, זה די מבאס.
ולוקח הרבה זמן. ויש עוד בעיה משמעותית שבעצם מה שאני מקבל פה זה רק דירוג רלטיבי ולא אבסולוטי, אוקיי? כלומר, אני לא יכול לקבל איזשהו ציון אבסולוטי של עד כמה הדבר הזה טוב, אוקיי? וזה בעייתי. אז גם השיטה הזאת לא מספיקה, ועברו לשיטה נוספת. השיטה הזאת נקראת Direct Assessment, אוקיי? הערכה ישירה. למה הכוונה? הכוונה היא שאני לא משתמש בדירוג. אני מעריך בצורה ישירה את האיכות. ספציפית התחילו עם Direct Assessment שהוא מונולינגואל, כלומר בשפה אחת, וזה מה שהתחיל ב-2016 והוא עד היום, 2019 זה האחרון שהיה. WT20 יהיה ב-ACL, אני חושב, שנה בסיאטל, אם זה יקרה בסיאטל ולא אונליין. אז מה שקורה בדירקט אססמנט, זה הדבר הבא. מראים לי את הרפרנס, מראים לי את התרגום, שורה שנייה, ושואלים אותי עד כמה הדבר הזה מביע את המשמעות של המשפט רפרנס. ואני בעצם יכול לתת פה ציון מן 0 ל-100, כמה הדבר הזה מביע את המשמעות. אוקיי, זה ברור לכולם? כן. אוקיי. אז אחרי שאני עושה את זה, מה שעושים זה נרמול של התוצאות לפי כל מדרג. אוקיי? כי כל, יש מדרג שיכול אולי לתת יותר דברים באזור ה-80-90, ויש אולי מישהו שבשבילו 100 זה רק לאלוהים, והוא נותן רק בין 70-80. כדי להתגבר על הדבר הזה, אז מה שעושים זה פשוט, יש סטנדרטיזציה סטטיסטית של הדברים, שזה פשוט אומר לחסר את המין ולחלק בסטנדרט דוויישן, לחסר את הממוצע ולחלק בסטיית תקן, ואז בעצם זה מנרמל את הציונים, ואז אחרי שמנרמלים, בעצם עושים ממוצע עבור כל מערכת על כל המשפטים שדרגו אותם, אוקיי? וזה בעצם הציון של המערכת, אוקיי? אז ספציפית עשו את זה או חד מימדי, כלומר רק הדקוסי, או שלפעמים עושים גם הדקוסי וגם פלואנסי. כלומר, עושים גם כזה דירקט אססמנט שפשוט אומר עד כמה המשפט הוא פלואנט. ואז הפלואנסי משמש כדי לשבור תיקו. ומה שנחמד בדבר הזה, שא' זה לוקח הרבה פחות זמן, ודבר שני, אני לא צריך שהבן אדם יבין את שתי השפות, אוקיי? מספיק שהוא יודע רק אנגלית, כלומר אני יכול להריץ את זה בסקייל מאוד גדול במקניקל טרק, וגם זה נותן לי ציון שהוא אבסולוטי, כלומר ממש מספר, וזה לא רק דירוג, אוקיי? לכן זה באמת נחמד, ומ-2016 עשו בדיקה ושוו את הדבר הזה ל-relative ranking הקודם, ובאמת ראו שהדבר הזה הוא הרבה יותר, הוא הרבה יותר פשוט, והוא גם נותן ציונים מאוד מאוד דומים, את קורלציה. לכן המשיכו עם זה מ-2016 ועד היום. אוקיי? שאלות על זה? אז בעצם ההבדל בין ההצעה הראשונה להצעה הזאת זה שפה אתה רואה רק את השפה אחת ובקודמת ראית את שתי השפות? לא. מישהו רוצה להגיד מה ההבדל העיקרי? ששם אתה מקבל 5 תרגומים ואתה צריך לדרג אותם אחד ביחס לשני, ופה אתה פשוט מקבל 2 וצריך לתת ציון. כאילו את המקור ועוד אחד. אוקיי, תמר, בואו. זה הייתה הקודמת, מה לגבי הראשונה? הראשונה, כן, אז הראשונה היא דומה לזה, רק ששם זה באמת היה 1-5 ולא 0-100. נכון. אז זה באמת מאוד דומה לראשון, רק שזה לא מכריח את ה-1-5. אוקיי? אוקיי. וגם שם היה adequacy ו-fluency, ופה אין. כן, ופה ה-adequacy הראשי, ולפעמים עושים גם fluency, היום עושים רק adequacy בעיקר. אוקיי. למרות שאני מניח שאי אפשר לגמרי להפריד בין הדקוסי לפלואנסי. נכון, אז באמת אומרים את כמה המשפט הזה הוא תרגום טוב, נגיד, ואז זה כזה כל כך.
ההגדרות האלה הן טריקיות, וגם לא תמיד לבן אדם באמת יתייחס אליה. אבל באופן כללי, המערכות של היום הן כל כך פלואנט, שגם ככה פלואנסי הוא מתקבל בחינם. הבעיה העיקרית שלנו היום היא הדקוסי ולא הפלואנסי. בשיטות הקודמות של הסטטיסטיקל מישן טרנסלשן, אז היה יותר בעיות גם של פלואנסי. היום זה כבר פחות בעיה. אוקיי. אז רגע, אם אתה יכול רק לחדד, פה אתה נותן, אני רואה candidate translation, ומה כאילו הראשון שאתה, משפט הראשון? זה הרפרנס, זה התרגום האנושי. זה כאילו פתרון בית ספר, ואני לפיו מבקש מהבן אדם לדרג את הקנדידייט. אז אתה חייב כאילו גולד סטנדרט. כן. מעולה. וזה בדיוק מביא אותנו לשיטה הבאה, והאחרונה. אז תודה מור. שהיא direct assessment שהוא דו-שפתי. bilingual direct assessment. אז קודם כל זה חם מהתנור, אוקיי? זה ממש התחיל ב-WMT 18, שזה אחד לפני האחרון. ופה מאוד מאוד דומה, רק שפה אומרים, אוקיי, אז בוא ניקח את המקור, כלומר את המשפט נגיד באנגלית, ונציג את התרגום. אוקיי, פה זה גרמנית או משהו כזה, עכשיו גרמני. וכן. ואז נשאל את הבן אדם עד כמה המשפט בגרמנית הוא תרגום טוב של המשפט באנגלית. אוקיי? ואז באמת, מה טוב בזה? כן, אז מור, את לא הדלקת את המיקרופון שלך, אבל אני קורא את זה עדיין שאז אתה לא צריך את הרפרנס, את הגולד סטנדרט. אז אז זה באמת דבר שהוא מעולה. לא צריך גולד סטנדרט בשביל לעשות אבליואציה, שזה ממש נוח. אבל האמת שזה לא הייתה מוטיבציה. המוטיבציה שבגללה התחיל ב-2018 לעשות את זה, היא הרבה יותר מגניבה בעיניי. שהיא בעצם אומרת, בוא נמדוד עד כמה בן אדם טוב במשימה הזאת. כלומר, הגענו למצב שהמערכות כל כך טובות שבני אדם חוצפנים אומרים, אולי המכונה כבר יותר טובה מהבן אדם. אוקיי? ובעצם למה הדבר הזה מאפשר לנו? כי אם אנחנו נסמכים רק על הסורס, אנחנו בעצם יכולים לקחת את התרגום האנושי, שכבר יש לנו נגיד, ולהכניס אותו בתור מערכת. אוקיי? ואז להראות לאנשים, הנה, תראו את התרגום הזה. הם לא יודעים שזה הגיע מבן אדם ולא ממערכת. ותנו לי ציון עליו. ואז בעצם ככה אני מקבל איזשהו פרוקסי לעד כמה בן אדם מתרגם טוב לעומת המכונה. ואז אולי אני יכול לטעון שיש לנו מה שנקרא human parity. כלומר, הגענו למצב שבו הבינה המלאכותית כפרה את הבן אדם. ואז כולנו נמות. סתם. אז זו הסיבה. ובאמת נשאלת השאלה בוערת. האם אנחנו כבר שם? אוקיי? מה אתם חושבים? לא. לא. אוקיי. אז אין לנו תשובה חד משמעית, וזאת גם... טוב, אני לא אעשה ספוילר. בואו נחכה עוד שני סליידים. אוקיי, אז בואו נדבר טיפה על human parity. אז כמה מאמרים כבר מ-2016 התחילו לטעון טענות בכיוון. ב-2016 המאמר של גוגל על Neural Machine Translation, שוב, זה לא המאמר הראשון שעשה Neural Machine Translation, אבל זה מאמר שבעצם תיאר את כל המודלים והשיפורים שהם עשו כדי להביא את ה-Neural Machine Translation למצב שהוא ברמה יותר טובה מהתרגום הסטטיסטי. אז למעשה מה שאנחנו רואים פה, הכותבים, אז השורה הראשונה זה אנשים של גוגל בריין, שזה כל החבר'ה שדחפו את הדיפ לרנינג חזק, והשורה השנייה זה כל המהנדסים של גוגל טרנסלייט. הם בעצם שיתפו פעולה, ועשו פרויקט של להעביר את גוגל טרנסלייט ל-Neural Machine Translation, וזה בעצם היה המערכת הראשונה שהייתה large scale neural בפרודקשן. אז זה היה את המאמר הזה, ובאמת הם כתבו בשם, Bridging the gap between human and machine translation. כלומר, כבר הם טענו, כביכול אנחנו מכסים את הפער. דה פקטו, מה שהם עשו שם זה אבליואציה של human, שלא הראתה שזה יותר טוב, אבל הראתה שזה מאוד מתקרב.
אז זה היה המאמר הראשון, 2016. 2018, עוד חברה קטנה בשם מייקרוסופט, אמרה, Achieving Human Parity on Automatic Chinese to English News Translation. אז החבר'ה ממייקרוסופט ריסרצ' בעצם אמרו, אנחנו יצרנו מערכת שהיא יותר טובה מבן אדם, ספציפית על סינית לאנגלית, ספציפית על חדשות, אבל זה מה שהם טענו. והמאמר הזה הכעיס הרבה מאוד אנשים. לדוגמה, אחד הסיבות שזה הכעיס, זה שזה היה נגיד WMT האחרון, שאני חושב בפירנצה, שאנשים אמרו, הנה, עכשיו הם אומרים שיש Human Parity, ולא יביאו לנו יותר תקציב מחקר, כי פתרנו את הבעיה. וכמובן שזה גם לא נכון. אני חושב שאלה, למה זה לא נכון? אוקיי? אז ספציפית, גם ב-WMT 18, היה תוצאה שבה תרגום אנגלית לצ'כית, היה מערכת, טרנספורמר, שהייתה יותר טובה מה-human, שזה ה-news test 2018 רפרנס. אוקיי, אז היו את התוצאות האלה, וכולם רעשו וכעסו. אבל צריך לשים לב שיש כל מיני סיבות שיכולות להסביר את זה. אחד, יכול להיות שהתרגומים האנושיים לא טובים. אוקיי. אף אחד לא יודע את זה ממש תרגמים סופר מקצועיים. דבר שני, יכול להיות שהרייטרים הם גם לא מספיק טובים. כלומר, זה אנשים באינטרנט עושים להם איזה מבחן מצ'וקמק, אבל זה לא מספיק. דבר נוסף, יכול להיות שזה קטן מדי מבחינת כמות התרגומים שדרגו. אוקיי. ועוד דבר, זה שאנחנו מודדים את האיכות רק ברמת משפט. אוקיי. ויכול להיות שאם אנחנו מסתכלים בקונטקסט יותר רחב, היינו רואים שיש שם טעויות. אוקיי? אז כל אלה סיבות שיכולות להפריך את הטענות של Human Parity, ובאמת לא יכרו לבוא כמה מאמרים שהראו בדיוק את הדברים האלה. אוקיי? אז זה מאמר מחבר'ה מאירלנד, מדבלין וגם מהולנד, שממש הסבירו למה התוצאות האלה הן לא נכונות. והייתה עוד עבודה דומה מאדינבור, גם חבר'ה מאוד רציניים, שבעצם הראו שמה שקרה שם זה שא', אם מסתכלים ברמת המסמך ולא במשפט, אז זה לא באמת יותר טוב. וגם הכיוון שבו, שאיתו בעצם מייצרים את התרגומים האנושיים, הוא קריטי. כלומר, אם האנגלית הייתה אנגלית במקור, ואז תרגמתי אותה לצ'כית, כלומר, זה התרגום האנושי שעשיתי. ואז את המערכת, אני בעצם בוחן בתרגום ההפוך, מצ'כית לאנגלית, אז זה דבר שיכול לשבש לי את כל התוצאות. כי אנגלית שהיא טבעית היא מאוד מאוד שונה מאנגלית שתרגמו אותה. וזה יכול לפעול לטובת או נגד המערכת. וגם הם הראו שאם הרייטרים הם אנשים שהם בלשנים ולא סתם אנשים מהאינטרנט, אז גם הם הרבה יותר מחמירים והם מראים שבעצם זה לא המצב. אוקיי? אז באמת לא כל כך מהר צריך לרוץ לחגוג. רואי? כן. אני בואו לחכה עם השאלה, אני רוצה לסיים את זה, ואז ניקח שאלה. אז נשאלת השאלה, אז האם בכל זאת אולי יש משהו? אז מה שקרה בשנה שעברה, WMT 19, ושימו לב, כל הדברים האלה זה ממש כאילו מעכשיו, כן? מסוף שנה שעברה. כלומר, אמנם התחום הזה הוא מאוד מאוד מתקדם, וב-NLP זה תחום שהוא רץ קדימה, הרבה דאטה, הרבה מודל, אנחנו ממש רואים דברים מאוד מעניינים קורים עכשיו. אז ב-2019, מה שעשו זה, עשו את ה-source-based direct assessment, אבל, כלומר, מראים לך משהו בשפה אחת ואת התרגום, ואז שואלים אותך אם זה טוב או לא, אבל עשו את זה גם עם הקשר של מסמך. כלומר, לא הראו לך רק את המשפט, אלא גם הראו לך את ההקשר. ואז מה שקרה, זה שעדיין, גם כשעשו את זה, לשלוש מתוך תשעה כיוונים שבחנו, המערכות האוטומטיות היו תיקו או יותר טובות מהתרגום האנושי. אוקיי? וזה היה באבליואציה מאוד מאוד זהירה, עם כל נקרא לזה, ההנחיות, שחשוב לשים לב אליהם, כמו שאמרנו, בשקף הקודם. אז בעצם מה שאפשר אולי להגיד מזה,
זה שברמת משפט, כלומר, אם אנחנו מתרגמים בלי הקשר, שיש כאלה שאומרים שזה לא use case אמיתי, כי בדרך כלל אני צריך תרגום עם ההקשר שלו, אבל אם אני מתרגם בלי הקשר, ויש לי הרבה דאטה, אז אפשר אולי להגיד שכבר אנחנו באזור של אותה רמה של מתרגם לא מקצוע. אוקיי, שזה כבר הישג די יפה. רואי, אפשר שאלה? רק שנייה. ולעומת זאת, עשו שוב את הבדיקה מ-2018, שבה הראו שבצ'כית היה סופר-יומן, אבל עשו את זה בדוקיומנט לבל, כלומר, נתנו יותר הקשר לבוחנים, ואז הראו שבאמת ה-human הוא הרבה יותר טוב. כלומר, אמנם ברמת משפט זה טיפה יותר טוב, אבל ברמת מסמך זה ממש לא בכיוון. אוקיי? כלומר, מה זה לא בכיוון? זה הרבה פחות טוב ממה שחשבו שנה שעברה, על אותו סטינג בערך. אז זה בעצם מסקנה שאנחנו יכולים להישאר איתה, שאנחנו מתקדמים לשם בצורה, ברמת משפט, בצורה בסיסית, אבל אם מסתכלים מעבר, אז אנחנו עדיין לא שם. ושוב, כל זה נכון רק לשפות שיש להם הרבה דוגמאות והרבה דאטה. אוקיי, כן, שאלה. אם היינו שמים במקום גרמנית לאנגלית, עברית לאנגלית, כן. שזו שפה לא עם הרבה דאטה, איפה היינו עומדים מבחינת הדיוק ביחס לבני אדם? כי... אז הרבה פחות, הרבה פחות, כי בשפות האלה אנחנו מדברים על מיליונים של משפטים, ובעברית לאנגלית מה שיש פאבליק הוא הרבה יותר קטן מזה, ובטח מה שאיכותי בפאבליק. אז זה מאוד מאוד תלוי בדאטה, לגמרי. אבל מצפים, אתה יודע שיש לך פוטנציאל אם תאסוף מספיק דאטה וכו'. ונדבר גם בהמשך על הסמי-סופרווייז שאפשר לעשות. שהוא מאוד חשוב. אוקיי, ושפות שהן יותר שונות, כאילו... גרמנית ואנגלית הן יחסית קרובות ביחס לנגיד שפה שמית ואנגלית. כן, זה גם שאלה מצוינת. באופן כללי גם כל המורכבות המורפולוגית מאוד מאוד מקשה. אוקיי? כלומר, עברית היא הרבה יותר קשה מאנגלית. בפלט נגיד. וגם בקלט. אז זה גם משהו שהוא עדיין לא פתור, ושהוא גם יכול ליצור קושי. אוקיי, מצד שני גם צ'כית היא די מורכבת, ועדיין הגיעו שם תוצאות יפות, אז זה... או רוסית. אוקיי, קול. מאוד מאוד אבל חשוב הדאטה והאיכות שלו, כמו שאמרתי בקודם. טוב, אנחנו צריכים לסיים. אז מה שיקרה זה שבשיעור הבא אנחנו בעצם נדבר על שיטות הערכה אוטומטיות, ובעיקר בלו. אוקיי, ואז נמשיך לנושא הבא. טוב, היה כיף. מי שיש עוד שאלות וזה, מוזמנים לפנות במייל, ונתראה בשבוע הבא. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי.